ברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט שלי, והפעם אנחנו הולכים לדבר על אורח חיים בריא ואיך לשמור עליו תוך כדי ניהול עסק, זוגיות ואורח חיים מאוד מאוד עמוס ואינטנסיבי. אז יאללה, בואו נתחיל. בעל עסק, בן אדם שיש לו חיים אינטנסיביים, אתה יודע, לפעמים אתה מוותר לעצמך, או דברים אתה קצת מחפף או לא עושה כמו שרצית לעשות, ומעניין אותי לשמוע ממך איזה דברים אתה עושה כדי להצליח כל הזמן לשמור בקביעות על אורח חיים בריא, תוך כדי עבודה אינטנסיבית, זוגיות כמו שאמרת, ועסק, ופתוח המון דברים שאתה עושה. אוקיי, טוב, שאלה מה שנקרא מורכבת, אז בגדול, דבר ראשון, אני קודם כל נמנע מפיתויים, מה הכוונה? אם מסביבי יהיו דברים כאלה שמה שנקרא ימשכו אותי להפר את האורח חיים הבריא שלי, אז יש סיכוי שזה יקרה. אז זה אומר שאני לא קונה ג'אנק פוד ודברים כאלה הביתה, לא מכניס מראש, גם אם בא לי, ואני תמיד מביא איתי אוכל למשרד. זאת אומרת, אני מכין אוכל מראש ומביא אותו איתי למשרד. אני לא קונה אוכל בחוץ בדרך כלל, ואני דואג תמיד להביא איתי. ככה, אם יש פתאום המשרד הוגה או אני רעב ולא הבאתי כלום, אז אתה פתאום אומר, טוב, לא אכלתי צהריים, אני אקח הוגה, אני אקח את זה, אני אקח פה. אז אני נמנע מזה. מכין מראש, מי שמכיר אותי ונמצא אצלי במשרד, כל בוקר אני מגיע עם ארוחת צהריים, ארוחת ביניים, ארוחת בוקר, בין לבין, ומה רק אין שם, מכין הכל מראש. אז זה עוזר לי מאוד לשמור על הבלנס. מאוד, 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 מאוד. אני מבין שההכנה מוקדמת עוזרת לי לשמר את זה. זאת אומרת, הרבה פעמים הייתי קם בבוקר להתאמן, וכששום דבר לא היה מוכן ומסודר, היה לי יותר קל להבריז מהאימון. כי הייתי קם ואומר, רגע, עכשיו אני צריך להכין תיק, לגייס חולצה, להכין אוכל, זה מלא מלא זמן, עזוב, נתאמן מחר, אני אתלבש מהר, אני אסע למשרד, אוקיי? מצד שני, אם אתה קם בבוקר, והתיק מוכן, והנעלי ספורט פה בחוץ, הגרביים בתוך הנעליים, המכנס והחולצה על התיק, האוכל מוכן במקרה, תשים את זה בסקית או איך שאתה לוקח את זה ותצא, הבגדים מגועצים כבר על הקולה והכל, אז כאילו אין לך סיבה לא... אין לך בכלל אפשרות ללכת להתאמן, אוקיי? יותר מזה גם, זה נהיה יותר קדר לא להתאמן מאשר להתאמן, כי כל הדברים שלו כבר בתוך התיק, אוקיי? אז פתאום הולך עכשיו, תוציא את הנעליים, תוציא את הזה, אז כבר הכל מוכן. ולוקח איתי הכל. לא חוזר, יש כאלה שהולכים, אתה יודע, בבוקר מתאמנים, חוזרים הביתה, מתקלחים, נוסעים למשרד, וואי, איזה בזבוז זמן של החיים. אין דבר כזה. לוקח איתי הכל, נוסע למשרד, סליחה, להתאמן ואשר למשרד. ודבר נוסף, למשל, האימונים הם רק בבוקר, כי הבנתי שבצהריים אני עייף יותר, בערב המוח שלי כבר עמוס בעוד דברים, וגם תמיד יש משהו. בבוקר יש לך שקט, כולם ישנים, אף אחד לא מציק, אף אחד לא חופר, יש לך זמן לעשות את מה שאתה רוצה לעשות. בערב יש בלטעמים, בסדר, מי כמוך יודע, תמיד יש בלטעמים. אתה אומר, טוב, אני אתאמן בערב, פתאום נכנסה פגישה, פתאום נכנס חוזה, פתאום האישה צריכה משהו, פתאום קרה משהו. והלך האימון. מדהים. אז תגיד, מעבר להכנה של האוכל והדברים, יש עוד דברים שאתה משתמש בהם ביום-יום כדי לשפר, להקל, לעזור לעצמך? כמו למשל, סתם דוגמה, תוספי תזונה מסוימים שעוזרים לך, או כל מיני דברים שמקלים על התהליך? ברור, כן. כבר ניגע בתוספי תזונה, כי לפני זה, מבחינת הייעול, בסוף, אם יותר קל לכם לשמור, אז אתם תשמרו יותר, אוקיי? ואז שקל לכם, אתם שומרים יותר, אתם גם מתרגלים לזה. אז למשל, אחד הדברים באורח חיים בריא זה לאכול דברים נכונים, נכון? צריך להכין את הארוחות האלה בסוף, אז לא תמיד יש לנו זמן להכין אוכל והכל. אז אני דואג תמיד, מוצ"ש או שישי, להכין שבוע מראש הכל, אוקיי? אני שבוע מראש מכין את כל האוכל שלי, בין אם זה האורז והחזה עוף והסלמון וכל הדברים האלה מסביב. וגם פעם בשבוע אני מזמין לעצמי אוכל הביתה. כאילו אני יושב בשישי או שבת שאני מכין את האוכל, אני גם מזמין לי לשבוע באשר אוכל. כאילו כל יום חמישי בשמונה מגיע לי פה משלוח משופרסל. משלוח עם גבינות, עניינים, ירקות, בשר, מים, ביצים, הכל. הכל, קבוע, אוטומטית. אני לא צריך לנסוע לבזבז זמן על קניות, זה מגיע עד אליי. זה אחד, שתיים, מכין הכל מראש, ואז אתה לא צריך להתעסק עם זה. שלוש,
משתמש בכמה שיותר דברים שעזרו לי לחסוך זמן, אוקיי, בין אם זה, אני אוכל מלא אורז, אז קניתי סיר כזה מגניב, נקרא מעדי אורז אם אני לא טועה, אתה שם בפנים את האורז, שם מים, שם מלח פלפל מה שאתה רוצה, סוגר, לוחץ על כפתור, מחכה, לא מחכה, פשוט הולך ועושה את מה שאתה עושה, אחרי 20 דקות האורז מוכן. אתה גם לא צריך לחבוט את זה, מתחבא לבד. כאילו פסיכי. כן. אתה לא צריך לשים בסיר, להרבב, מים, עניינים, שופך, שם, סוגר, בום, מוכן. מבחינת אורך בשר, דגים, בתנור. שם פלטות כאלה, שם את החזה אוף, מטבל את זה, שם סלמון הכל, טק, בתנור, 20 דקות, 25 דקות, מוכן. כאילו, תוך חצי שעה יש לי אוכל לכל השבוע. אוקיי, זה מאוד מאוד נוח. אז זה לגבי זה. מה עוד? מכין את זה בארוחות, מסדר לך בקופסאות או שלא ברור? ערב לפני, תמיד ערב לפני אני מכין לעצמי את הקופסה. חזרתי הביתה אחרי העבודה, מכין לעצמי דברים למחר, בין אם זה תיק, בגדים שאני מגייץ, ואת האוכל. לעשות את זה שבוע מראש בקופסאות זה קצת פסיכי, כי זה מלא עבודה. אז אני עושה את זה בעל הנהלן תוך כדי השיחות האחרונות, אוקיי? תמיד אני תזכיר את זה שוב 2-1, אני לא עושה אף פעם משהו... רק את הפעולה הזאת, אז אם אני מכין אוכל, אני תוך כדי או שומע ספר, או תוך כדי אני באיזושהי שיחת עבודה, תוך כדי מדבר עם איזשהו לקוח, סוכן שצריך ממני משהו, תוך כדי שאני עושה את זה, אוקיי? תוך כדי שאני מכין תיק, תוך כדי שאני מגייץ, תוך כדי שאני מכין, כאילו, מכין את האוכל, קופסאות והכל, וזה עוזר לי, חוסך המון המון זמן. הרבה אנשים שאוכלים בחוץ לא מבינים שזה לא רק בסוף, כשאתה במשרד, אתה מבזבז כסף, אתה גם מבזבז המון זמן. הרי מה קורה? אם אני בא עכשיו לאכול צהריים, אוקיי? בשעה 12. אני רוצה לאכול צהריים ב-12, אני בא, מוציא את הקופסה מהמקרר, שם במיקרו, 12 ושתי דקות אני אוכל, אוקיי? אם לא הבאתי אוכל, אני צריך או לצאת ולקנות, או להזמין. Okay. עד שאתה מזמין, זה לוקח זמן. אתה מתקשר, בוחר, חזה אוף, שניצל, ירקות, צ'יפס, בטטה, טה-טה-טה-טה-טה, מה לשתות, זירו, עד שהשליח מגיע, הוא מאחר, רבע שעה. אתה בזמן הזה לא יודע להתחיל לעבוד, לא לעבוד, יגיע משלוח, לא יגיע משלוח, אתה כזה חצי עובד, חצי לא עובד, אוקיי? הוא יגיע אחרי 40 דקות, רק אז אתה אוכל, שילמת כסף, בזבזת זמן, אוקיי? או שאתה הולך, יורד מהמשרד, הולך, עובר את הכביש, הולך לאן שהוא מחכה בתור, קונה, הולך עם חבר, בדיוק, קונה, חוזר. אז אתה מפסיד כפול, גם זמן, אפילו סליחה, אתה לא מפסיד כפול, אתה מפסיד פי שלוש. אתה מפסיד גם זמן, אתה מפסיד גם כסף. למרות שגם האוכל הזה עולה כסף, כן, אבל פחות. ואתה גם אוכל בסוף אוכל שהוא פחות איכותי, אוקיי? אתה לא יודע מה תכלס מסע מולך. אתה לא יודע אם מתי האוכל הזה, אתה לא יודע אם זה טוב או לא טוב. אז אתה יודע, הנזק הוא בכמה אפיקים. זה לא משהו פסיכי, כן, אבל בתור אחד שלי מאוד חשוב הזמן, כל דקה חשובה לי. אני מעדיף להביא בבית, להכין, טק, מיקרו. יש לנו במשרד 3 מיקרואים. כדי לייעל את הזמן, אוקיי? כי אנחנו הרבה פעמים אוכלים במשרד, ופתאום סוכן, הייתי רואה סוכנים עומדים בתור ומחכים למיקרו. אמרתי, בוא נעשה מטורף, בזמן הזה אפשר לעבוד, אוקיי? אז אם יש מיקרו אחד שמעכב אנשים, אני אקנה עוד 2 מיקרו. אז זהו, יש לנו 3 מיקרו ואין את הפקקים, אוקיי? אז הדברים הקטנים האלה של ההתנהלות בחד הזמנים. מדהים. אז אולי כן יגע שנייה, אתה יודע, ככה, באמת בעוד דברים שיכולים לעזור, כמו לדוגמה, תוספת תזונה, יש דברים כן, חד משמעית. אני מאמין גדול בתוספי תזונה. אני לא מומחה מהבחינה של, אתה יודע, אני לא רופא או יועץ וכן הלאה, אבל הבנתי שבסוף אנחנו לא יכולים לקבל את כל מה שאנחנו צריכים נטו מהאוכל. אין מה לעשות, זה פסיכי לקבל כל יום את מה שאתה צריך מהאוכל, כי אתה חייב לאכול מלא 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 דברים, והבנתי שאנחנו חייבים לתחזק את הגוף שלנו בעוד דברים. עכשיו, כל מה שאני לוקח, כל מה שאני, מה שנקרא, שותה או אוכל, בדקתי, חקרתי על זה, למדתי מאנשים שמבינים הרבה יותר טוב ממני. יש דברים שאני לא יודע עדיין מה הם עושים ב-100%, אבל אני לוקח אותם כי באדם שאני מאוד סומך עליו אמר לי, רון, לך על זה. אז דבר ראשון, הבסיסי ביותר כמובן זה חלבונים, אוקיי? קשה מאוד לקבל את כל החלבונים שאתה צריך כשאתה מתאמן. אז הפקת חלבון, הכי בייסיק של הבייסיק, הפקת חלבון, אוקיי? לא משהו מורכב, תמיד אני מביא בטעם שוקולד, למה טעם שוקולד? כי אפשר לשחק עם זה. אוקיי, אני יכול לאכול עם זה שיבולת שואה, אני יכול לשתות את זה, אני יכול לשים את זה בתוך גבינה לבנה להרבה ולאכול את זה עם איזה משהו, אז תמיד בא לי בטוב. דבר נוסף שאני לוקח זה קריאטין.
אוקיי, קריאטין, מוצר מאוד טוב, הוא בעצם עוזר לנו גם, הוא גם משפר ביצועים, נותן לך יותר כוח, עוזר בהתאוששות, אוקיי, אתה מרגיש חזק יותר, ואתה לא מרגיש חלש בין סט לסט, גם מגדיל אותך קצת, כי הוא סופח המון המון נוזלים. עוד דבר נוסף, זה בעצם pre-workout, לפני אימון, שותה את זה, יש בזה הרבה קפאין והרבה חומרים שבעצם נותנים לך איזשהו בוסט ופוקוס באימון. אני מרגיש הרבה יותר טוב באימונים עם זה, אוקיי? זאת אומרת, אני מרגיש יותר חזק, מרגיש יותר עם אנרגיה, מרגיש יותר ממוקד, אז לי זה עוזר. אני גם מאוד אוהב את האפקט של האפקט הפסיכולוגי מאחורי זה, אוקיי? כשאתה לוקח עוד דברים, אתה גם מצפה לתוצאות יותר טובות, וזה בסוף סוג של אמונה ש... איך אני אסביר את זה? אמונה שמקשימה את עצמה, אוקיי? כאילו, חושב על זה, אתה מבין שזה ייתן לך עוד אקסטרה בוסט, וזה עוזר. מולטי ויטמין, אוקיי, מולטי ויטמין, מאוד מאוד חשוב, תלוי גם איזה, כן? אבל זה מולטי ויטמין מעולה, אופטימן, יש שם הכל מהכל מהכל. המון דברים טובים, המון ויטמינים שאנחנו צריכים, אנחנו לא מקבלים מספיק. דבר נוסף זה אומגה 3, לא רואה פה את הקופסה, אומגה 3, סופר קריטי, יש לזה המון המון יתרונות. נוטרופיקס, זה מוצר מאוד מעניין. נוטרופיקס זה נקרא היום סמים למוח, אוקיי? זה בעצם תוספי תזונה, צמחוני כמובן, שמכילים הרבה מאוד דברים שעוזרים לנו לחשוב בצורה חדה יותר, משפרים את הזיכרון שלנו, את היכולות הקוגניטיביות שלנו. אפשר לקרוא על זה המון, לראות את הסרטונים. נוטרופיקס חזק מאוד, יש פה הרבה מאוד דברים, אשווגנדה, ועוד דברים שקשה מאוד לקרוא. אבל זה ממש ממש טוב, זאת אומרת, זה טוב. אני לא לוקח את זה כל הזמן, אבל בימים שיש לי פתאום צילומים, אני חייב להיות חד, יש לי פגישות חשובות, אז זה מצוין, אוקיי? וזה הכל טבעי, שזה היופי, זה צמחים, וזה דברים מאוד מאוד טבעיים. הרבה אנשים מצליחים, ממש מפרגנים לדבר הזה. מגנזיום, מגנזיום, פגז, חובה, מאסט. אני לוקח את זה יותר ל... לשימוש של להרגיע את הגוף, מגנזיום מרגיע את הגוף, את השרירים. לפני השינה, לפעמים אנחנו, אתה יודע, בהבעת רף של היום, ועדיין ככה הראש עובד שעות נוספות, ויש גם אנרגיה בגוף מהאימון. מגנזיום מרגיע, עוזר לי לפחות גם לישון טוב יותר. זינק, לפי דעתי זה אבץ בעברית, טוב מאוד, בסדר? חשוב גם לטסטסטרון, לגברים. מה יש לנו פה עוד? ויטמין D3, ויטמין D3, הגוף שלנו מייצר לבד כשאנחנו נחשפים לשמש. לא תמיד אנחנו נחשפים לשמש מספיק. לפעמים אנחנו קמים בבוקר, נוסעים למשרד, נמצאים במשרד וחוזרים הביתה כשכבר השמש ירדה, אוקיי? ואנחנו לא מקבלים מספיק ויטמין D3, שזה ויטמין must והוא מאוד מאוד חשוב וחובה. משפיע על האנרגיות שלנו, משפיע בסוף גם על ההרגשה שלנו, אוקיי? הרבה אנשים שהם, אגב, נמצאים איזשהו דאון, ויטמין D3 יכול לעזור להם. כי כשאתה יוצא לשמש, אתה פתאום... אתה פתאום, מה שנקרא, אתה סוג של מתעורר בדיוק, וזה מאוד חשוב. ג'ינג'ר, ויטמין C, ויטמין B, יש לי פה מלא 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 דברים. וזהו, זה פחות או יותר, זה התוספים שאני בעיקר לוקח. עכשיו זה הרבה, אוקיי? זה הרבה. זה התחיל ממולטי ויטמין, אומגה 3, חלבונים, ולאט לאט פתאום שמעתי על זה ושמעתי על זה ושמעתי על זה. ואני יכול להגיד שאני מרגיש הרבה יותר טוב שאני לוקח את זה. מרגיש שזה כאילו משלים את הדברים החסרים, וכאילו נותן לי איזשהו יתרון תחרותי. כאילו בסוף אני מבין שהגוף הזה, בסדר? זה האוטו שלי לכל החיים, ואני רוצה להשקיע בו, ואני רוצה שיהיה לו את כל מה שהוא צריך, כדי לתת לי את הביצועי C שהוא יכול לתת. והדברים הקטנים האלה זה מה שזה נותן, אוקיי? מרגיש חזק יותר, אנרגטי יותר, בריא יותר, והרבה יותר חד. מדהים. אז בוא נדבר קצת באמת אולי גם על, אתה יודע, דברים שלא מתוכננים, או דברים שהם מתוכננים אבל לא בדיוק. כמו למשל, יצאת למסעדה, כן. טסת לחול, הלכת לאנשהו, לאיזשהו מקום. איך אתה מתמודד עם זה ועדיין שומר את זה? נגיד, אמרת לי שאתה בקרוב טס לחול, מה אתה מתכנן לעשות? כן. אז תראה, פעם אני יכול להגיד לך שכשהייתי יוצא נגיד, לא משנה, יוצא למסעדה, יוצא לבר, נוסע לחול, אמר, טוב, נוסע לחול מותר. כן. Okay. עכשיו, כשאתה עושה את זה הרבה, אתה כבר לא מתלהב מזה, אז אתה מתחיל להבין שזה וואלה, לא כזה שווה את זה. היום אני טס כמעט כל חודש, אני יכול לאכול הרבה פעמים גם בחוץ.
אבל הבנתי ולמדתי שוואלה, אם אני אוכל בחוץ, זה לא אומר שאני יכול, שאני צריך לדפוק המבורגר וצ'יפס, כאילו. אתה לא חייב פתרחת לקיצון, אוקיי? אם אני אוכל בחוץ, אני מנסה תמיד לאכול משהו שהוא בריא, משהו שהוא טוב, פשוט באותו מקום, אוקיי? וזה גם הרבה יותר טעים ממה שאתה מכין בבית ברוב המקרים, אוקיי? אז אם בבית אני אוכל סלמון ואורז, אז הלכתי למסעדה, אני מזמין סלמון עם ירקות מעודים ו... לא יודע, ותפוח אדמה בתנור וכן הלאה. א' כל זאת מנה מאוד בריאה, ב' היא פי אלף יותר טעימה ממה שאני אוכל בבית. כאילו, אז אני מתפנק על זה בצורה הזאת. משתדל תמיד לאכול משהו בריא באותה ארוחה, אוקיי? חזה עוף, בשר, פחמימה שהיא פחמימה טובה. ואני מרגיש הרבה יותר טוב אחרי זה. כי אם אני הולך למסעדה או יוצא ואני אוכל טוב, הצ'יט שלי זה יהיה לאכול את הארוחה הזאת, פשוט לאכול הרבה. זה אולי יכול להיות הצ'יט שלי כביכול. אבל אז אני מרגיש טוב, כי גם נהניתי, גם היה לי טעים, גם אכלתי טוב, אבל לא מרגיש עכשיו פתאום, אתה יודע, כאילו התפרקתי. כי אם אני עכשיו דופק המבורגר, אני אחרי כמה שעות מרגיש לא טוב, אמיתי. כי לגוף שלי כל כך התרגל לאוכל מסוים, שהיום אם אני אוכל המבורגר, צ'יפס, אני אשתה קולה, לא יודע, אני אוכל איזה פסטה, הבטן שלי התחיל להרגיש לא טוב. אז זה בגדול, והדבר היחיד שאני כן מתפזר בו זה הקינוחים, זה הנקודה החלשה שלי. אכלתי בריא, אני כן יכול לאכול קינוח קטן, אבל גם זה עניין של כמות. אתה יכול לאכול קינוח שלם, אתה יכול לאכול חצי, הכל תלוי בך, גם באיזה מצב אתה נמצא. אז אחד, גם במסעדות, גם כשטסים לחול, בתפריט יש דברים בריאים, והם גם טעימים, צריך להבין את זה, אוקיי? בשר, סלמון, סטייקים, זה בריא. כן, זה בריא וזה טעים. פשוט ותר על הצ'יפס. במקום צ'יפס לאכול תפוח אדמה בתנור, בטטה בתנור, ירקות בתנור וכן הלאה. זהו, זה פחות או יותר הסגנון. הורדתי לגמרי את הנושא של השתייה המתוקה, אוקיי? הורדתי גם לגמרי אפילו את הרמה של הזירו. פעם הייתי שותה לזירו, הורדתי את הזירו. היום אני בעיקר שותה מים. מים, סודה, דברים בסגנון. ואם אני במסעדה או משהו כזה, אז יין, פה ושם. אבל בזה זה מסתכם, ואני מרגיש מדהים, ממש. מדהים. אז תגיד ככה, לקראת סיום, יש לך עוד דברים אולי שאתה יכול לתת טיפ לאנשים שרוצים לעשות ורוצים להתחיל לחיות, או כן עושים ורוצים לשפר את זה, ואתה יודע, לעשות את הדברים יותר בקלות? כן, בטח, תמיד. קודם כל, לעשות את זה בהדרגתיות, אוקיי? זאת אומרת, ראיתי הרבה אנשים שקופצים למים, מה שנקרא, עמוק מדי, מ-0, 6 אימונים בשבוע, אוקיי, אם אתה יכול לעמוד בזה, מעולה. יש אנשים שזה טוב בשבילם. רוב האנשים, זה לא טוב בשבילם, אז להתחיל לאט לאט, אז להוסיף 3 אימונים, להוסיף 2 ארוחות בריאות ביום, להוריד את זה, ואז להוריד את זה, ואז להוריד את זה, לאט לאט, זאת אומרת, לא להוריד הכל במכה. כל מה שעשיתי, עשיתי בהדרגתיות. לא במכה התחלתי לאכול איך שאני אוכל, ולהתאמן איך שאני מתאמן, ולהבין שבסוף, יש לנו גוף אחד, באמת, ומה שאתם מכניסים לגוף הזה, הדלק הזה, זה מה שבסוף מניע אתכם, זאת האנרגיה שלכם, זה הדרייב שלכם, זה הצורה שבאור שלכם חושב. וואנס אתם אוכלים טוב, ומזינים את הגוף בדברים טובים, ושתים הרבה מאוד מים, ומוסיפים את כל התוספי תזונה והדברים שחסרים לכם ומתאמנים, אתם יכולים להוציא מהגוף שלכם דברים שלא אמנתם שכאילו, שקיימים, ואני לא מדבר ברמה הפיזית, אלא גם ברמה המנטלית. גם ברמה המנטלית, אתה הרבה יותר חד, הרבה יותר אנרגטי, אתה כל יום זוהר, זאת אומרת, אתה לא עייף, אתה קם בבוקר בכיף, אתה הולך לישון בכיף, אתה לא עכשיו מסתובב במיטה שלך, מנסה להירדם 17 שעות. למה? כי הגוף שלך מכונה משומנת היטב, אוקיי? ושוב פעם אני מזכיר לכל מי שחושב שהחיים נגמרים בגיל 30 או 40, הם לא, אוקיי? אז אם תשקיעו עכשיו בנכס הכי מניב שלכם שזה אתם, אז הביצועים והכל גם יהיו אש בגיל 40, 50, 60, 70, אוקיי? אותו דבר. תשקיעו עכשיו כדי שאחר כך יהיה הרבה יותר טוב גם. אתה יכול לראות חבר'ה בני 70, שהם גמורים, אוקיי? גמורים על הספה ועודף משקל פסיכי, עייפים, לא עושים כלום. יש לך אנשים בני 70 שהם ברעל, מנהלים עסקים, פותחים עסקים, עושים עוד דברים. אוקיי, שהם נראים פרש, נראים צעירים. ההבדל הוא ש... אלה לא הזינו את הגוף שלהם בדברים הנכונים, ואלה הזינו את הגוף שלהם בדברים הנכונים. once מבינים את זה, הכל נהיה קל יותר. מדהים. טוב, אז היה פרק מצוין. כן.
אני אישית מאוד אוהב את הנושא, גם כל התוספי תזונה, אני בטוח שאנשים חסר קצת את ה... באופן כללי לא הרבה אנשים נכנסים כל כך לרמה הפרקטית של דברים, אז אני אישית מאוד נהניתי והיה ממש ממש כיף וזהו. יאללה, שמח לשמוע. תודה רבה שהייתם איתנו כאן עכשיו. אנחנו נתראה בפרק הבא. להתראות. אני מאוד מקווה שנהניתם מהפרק ששמעתם עכשיו. אם אתם רוצים לשמוע עוד פרקים, אתם מוזמנים לשמוע אותם באפל פודקאסט, ספוטיפיי, יוטיוב ובגוגל פודקאסט. ואם אתם רוצים לשמוע ולראות עוד תכנים בנושא, אתם מוזמנים לעקוב אחריי באינסטגרם, פייסבוק, בטיקטוק וביוטיוב. יאללה חברים, אנחנו נתראה בפרקים הבאים.